טוב, אז אנחנו אתמול התחלנו ללמוד את המאמר כי תהיינה לאיש שתי נשים, האחת אהובה ואחת צנועה, והיה הבן הבכור לשניה, שאדמו"ר הזקן לקח את הפרשה הזאת בעצם והסביר אותה בפנימיות, שזה הולך על שתי נפשות. שנפש האחת אהובה זו הנפש האלוקית, והנפש השנואה זה הבהמית. אז באמת צריך להבין, טוב, הרי היה בין הבכור לשניה, הבכורה היא דווקא לנפש הבהמית לכאורה. ולא רק שהוא בכור, אלא גם אם הוא מעדיף את האלוקית, בסופו של דבר אומרים, לא, אתה לא יכול, אתה צריך לתת את הבכורה, את ה... הדין של הבכורה הולך לדווקא לשנואה. אז איך זה מסתדר עם הנפשות? אז למדנו ששתי הנפשות, כל אחת יש לה את התכונה שלה. הנפש הבהמית, היא מגיעה לגוף אחרי שהיא עברה הרבה הרבה צמצומים. היא לא ירדה ישר, אלא בדרך היא הייתה צריכה לעבור הרבה הסתרים והעלמות. אתה מבין טוב? אתה יודע. וכשהיא הגיעה לגוף, היא הגיעה כבר עם תערובת של טוב ורע. זה לא רק טוב, יש שם גם רע. שרע זה אומר שזה הסתר, מסתיר על אלוקים. וממנה מגיעים גם תכונות לא טובות שיש לאדם. מאיפה יש לנו תכונות לא טובות? זה שהנפש הבהמית שהיא נמצאת בתוך הגוף, היא כבר מורבבת בטוב ורע. לעומת זו, הנפש האלוקית מגיעה ישר מלמעלה, בלי... כמעט תחנות בדרך, והיא מגיעה ישר, לכן ישראל ישר כן. אוקיי? ומצידה לא שייך בכלל עבירות, חטאים. נפש אלוקית לא שייך חטאים. אז זה שאדם חוטא, נפש כתחטא, זה בגלל שהוא נמצא בתוך הנפש הבהמית, והיא גוררת אותה איתה, להיות באותו מקום, אבל היא עצמה לא שייכת לחטאים. תמיד קשורה לצניעות. בעצם התפקיד, התכלית של ירידת הנפש האלוקית לתוך הגוף, זה מלחמה. להילחם מול הנפש הבהמית. המלחמה הזאת, זה לא כמו מלחמה מול אויב רגיל, שאתה צריך פעמים להרוג אותו, גמרת, זהו. אלא פה יש עניין להכניע את הנפש הבהמית, ולפעול שהיא... תשמע לרצון של הקדוש ברוך הוא. כן? ובשביל זה אדם מקבל 70, 80, 120 וכולי וכולי שנים, כדי שיהיה זמן לנפש האלוקית להתגבר על נפש הבהמית, וביחד איתה לצלוח את הדרך. ואנחנו נמצאים עכשיו כאן, והכל תלוי לפי ערך המלחמה שצריך ללחום עם הנפש, נפשו הבהמית. לפי חלק הרע שבה, כמה שנים שצריך ללחום עמה, רואה? עד שתתהפך לטוב. מצאת את זה? יבגלת? וזהו פירוש הכתוב, ואתה ישראל. מה השם אלוקיך דורש ממך? מה זה אתה? אתה זה עכשיו. שאתה דווקא בזמן הזה, שהרע מעורב בטוב, נקראת הנשמה בשם ישראל, שצריכה להסתרר. להשתלט. כן. אפשר להגיע למצב שהנפש הבהמית, זה אצל צדיקים, כן, אבל אפשר להגיע למצב שהנפש הבהמית אין לה רע. אבל היא משווה את עצמה לנפש האלוקית, בנקיות שלה? לא. אולי לא, או אצל צדיקים גבורים אז כן, אבל זה משהו אחר, זה תפקיד אחר, זה הנפש הבהמית היא קשורה יותר לגוף, לתפקוד של הגוף, מרגישה את הדם, את הזה, הנפש האלוקית יותר רוחנית. הטבע שלה היא יותר גשמי, הטבע יותר רוחני, אבל שניהם, מה רוצים מנפש בהמית? שהיא תהיה נפש אלוקית? לא, שהיא תשמע להוראות של הקדוש ברוך הוא. תרצה לעשות מה שקדוש ברוך הוא רוצה. לא רק שלא תפריע, אלא הפוך, תעזור, צריכים אותה. כמו שצריך שור, למה צריך שור?
למה לא כל היצורים בעולם זה בני אדם? צריך גם שור, למה צריך שור? כי רוב תבואות בכוח שור. ועל ידי השור, האדם יכול לחרוש יותר. כך הנפש באמת, אם היא מצייתת, יש לה המון כוחות. אז האדם יכול לעבוד את השם הרבה יותר טוב. זה... השמות של האנשים, ששמים שם כן, בשביל שם, ישראל. כן. המטרה של סוכן, לחיות גם לפי השם. כן. יש, בוודאי, שם של כל אחד יש בו את ה... משהו. כאן זה הולך על נפש אלוקית ונפש בזמן הזה שהרע מעורב בטוב נקראת הנשמה בשם ישראל שצריכה להסתרר ולנצח נפש הבהמית ולהפכה מרע לטוב. אבל לעתיד נאמר ואת רוח הטומאה אוויר מן הארץ ולא יהיה הרע כלל ולא תצטרך ללחום עוד במלא ולא יקרא ישראל. אז איך יקראו? אולי אישורון, לא יודע. תראה, ואפשר בסוגריים, העניין כדאית בגמרא פרק אי דבבא בתרא, על פסוק כל הנקרא בשמי, עיין שם פירוש הרשב"ם. אולי נקרא בשם השם. ולהבין תכלית. לא, ישראל קוראים לנפש אלוקית. יפה. למה קוראים? כי היא צריכה להסתרר. כן, זה התפקיד שלה, אומרים. אתם תפקיד, כל אחד קיבל את השם. אז התפקיד שלה יהיה, כן, זה משהו אחר. הלאה. ולהבין תכלית ירידת שתי הנפשות למלחמתם בעולם הזה. שגם נפש החיונית, תרם שירדה באסתר וצמצומים רבים, הייתה במקורה בטלה באור השם. ולמה ירדה כל כך? שעל ידה הוא צריך לרד גם הנפש אלוקית לברר ולעלותה. כן? אז... הדבר הזה כן הולך לתכלית. למה... אם היית אומר שנפש בהמית נבראה רע, ובא נפש אלוקית ועושה אותה טוב, בסדר. אבל נפש בהמית, גם כשהיא הייתה למעלה, הייתה טוב. השם לקח משהו שהוא טוב, הוריד אותו למטה והפך אותו גם לרע, ועכשיו מביא מישהו אחר שיהפוך חזרה את הטוב. מה התכלית של כל המלחמה הזאת, של כל העניין הזה? אז הולכים... צריך להקדים תחילה עניין המלחמה וזמנה, כן? קודם כל אנחנו מדברים על מלחמה, נכון? אז כל אחד מרגיש שיש לו בנפש מלחמה. אם הוא לא מרגיש, אז כנראה הוא לא מודע לעצמו. מישהו צדיק גמור. כן. זה תמיד מלחמה. לפעמים המלחמה קשה יותר, אם נחקה יותר, אבל תמיד יש מלחמה, זה תמיד יש מתח בין הרצונות של הגוף, הנפש הבהמית, לבין הרצון של הנפש אלוקית. אלא מה? ופה הוא מלכד אותנו, עניין המלחמה הוא זמנה, העיקרי אולי, המבואר בזוהר, שעתה דקרבה היא שעתה דצלותה. ששעת המלחמה, הקרב, הוא זמן התפילה. כתוב בזוהר, מן דקתי לחיביה, מי שיהרוג את הנחש, יבין לה, נותנים לו בירת הדמלכה, נותנים לו את בת המלך. דץ לוטה, וזו התפילה. וביור העניין, צריך להסביר לנו מה זאת אומרת, מה זה לקטול את הנחש, כן? נותנים לו את בת המלך, זה התפילה. ביר העניין שבפסוקי דזמרה, זה בעצם ההקדמה לקריאת שמה ולבקות קריאת שמה, כל מה שאנחנו אומרים, מי ברוך שאמר עד השתבח, זה הכל נקרא פסוקי דזמרה.
אז בפסוקי דזמרה, האדם מפריד הרע מהטוב שבנפשו הבהמית. למרות שהיא לפני זה. לא, אנחנו אומרים, אבל זה לא בתוך פסוקי דזמרה, זה לפני פסוקי דזמרה. פסוקי דזמרה מתחיל מברוך שאמר, ומסתיים בשתבח, ברכה לפני, ברכה אחרי. זה פסוקי דזמרה. קורבנות? בכל אופן, פסוקי דזמרה, אדם מפריד הרע מהטוב שבנפשו, הבהמית. מה זאת אומרת? זאת הפעם, רע, רע, בהגדרה שלו, הוא לא חייב להיות, כמו שאומרים ביידיש, שלכט. רע זה אגו, רע זה הרגשה עצמית, רע זה אני. רע זה שהוא מרגיש את עצמו ולא מרגיש את הקדוש ברוך הוא. רע זה מסתיר על האלוקות. כשאדם קם בבוקר, הוא מרגיש את עצמו. בעיקר הוא מרגיש את עצמו. אני עייף, אני רעב, אני צמא, אני ואני ואני ואני. איפה הקדוש ברוך הוא בתמונה שלך? עוד לא נכנס כל כך. במהלך התפילה, פסוקי דזמרה, אתה לאט לאט מכניס יותר ויותר את הקדוש ברוך הוא לתוך התמונה. וברגע שהקדוש ברוך הוא נכנס לתוך התמונה, יש יותר אור. כן? אז זה מפריד בין הטוב לרע. בין הקדוש ברוך הוא, הנה יש פה, זה לא אני מנהל את העולם, יש קדוש ברוך הוא שמנהל את העולם, מנהל את כל הבריאה, את כל הנבראים, מחיה, מהווה את כולם, אתה יכול להירגע, זה בסדר, הוא גם דואג לך, לאט לאט אתה מכניס יותר, אתה מפריד בין הטוב להרגשה העצמית שאתה פה הכל. וזה קורה מהלך פסוקי דזמרה. כמו שכתוב, רוממות כל בגרונם וחרב בפיות בידם. אנחנו אומרים את זה בפסוקי דזמרה, נכון? זה הפסוק הזה שאומרים פסוקי דזמרה. מה הכוונה רוממות כל בגרונם? קודם כל רוממות כל, לרומם את הקדוש ברוך הוא. שנקרא כל, בגרונם, בגרון, אומרים את זה. ואז יש לנו חרב פיפיות בידם. יש לנו חרב, אמרנו שהפעילה זה קרב, אז על ידי המילים אנחנו מקבלים את אותה חרב. מה זה חרב פיפיות? אולי שתי פיות. לעלות הטוב למעלה, נדמה לי זה היה רשבי, רבי שמעון בר יוחאי אמר שאם הוא היה יכול, היה בורא שתי פיות לאדם. אחד לדבר דברי תורה, ואפשר לדבר דברי חול. זה לא מתאים שאותו פעיל את הקודש. לא, רשבי. רבי שמעון בר יוחאי said that if he would create a man, he would create him with two mouths. One for קודש and one for חול. אז שתי פיות, מה זה שתי פיפיות? שתי פיות. שתי פיות, כאן הכתוב, מה זה שתי פיות? לעלות הטוב למעלה ולהפריד הרע למטה. זאת אומרת, דבר ראשון, להפריד ואז לעלות. ועיין בריים, אי מה פרש פרשת שופטים? כן, נכון. לא, אני אומר שזה הסדר לכאורה, הוא הביא באמת, כן. שתי פיות, לעלות הטוב למעלה, פריד הרע למטה. כן? והוא כשמתבונן האדם, איך זה קורה בפועל? איך קורה בפועל שמפרידים את הטוב מהרע? והוא כשמתבונן האדם בגדולת השם, איך שהוא מחיה את כולם ומהווה את כולם וכולם בטלים אצלו. ידבר. וכולה קמה כלא חשי. פה הרבה דברים ביחד, אבל לאט לאט. אז קודם כל, הנוסחה היא אותה נוסחה, להתבונן. ולא רק להגיד. תפילה זה לא רק זמן של התעמלות שפתיים. תפילה זה זמן של התבוננות.
ומה אתה מתבונן? קודם כל בגדולת השם. אני יודע שהשם גדול, אבל מה זה אומר שהשם גדול? צריך להכניס את זה לתוך ההבנה שלך, אתה צריך להבין שהשם גדול, לעמוד רגע מול הגדולה שלו, מול האינסופיות שלו. כאילו, זה משהו שצריך להעמיד את עצמך מולו. אם לא תעמיד את עצמך מול האינסופיות של הקדוש ברוך הוא, אז אתה לא, לא, אז הנפש שלך לא תתפעל, אתה צריך להכניס את הנפש הבאמית פה לתמונה. והיא, אתה מספר לה שהוא גדול, היא תעשה כן, נכון, אבל מה, לא, זה לא אומר לה כלום. אני מספרים, איך ידעו שהבן איש חי נכנס לבית כנסת. כולם שהיה בן איש חי בבנדן, היה נכנס לבית כנסת. עוד שהוא היה מגיע, כולם היו כבר עומדים. כל הזקנים מהבית כנסת. שאלו אותם איך יכול להיות. אז הרב אתה ישים לב, שאני שם, כבר כולם ראו את האור, את העילה שלו. ראו את העילה, לא ראו אותו עדיין. כולם היו קמים כי יודעים שעוד רגע הוא ייכנס לבית כנסת. ואז אומרים, תראים מה זה, בן אדם יכול להרגיש את הקדושה. יכול להרגיש, אנחנו בצערנו, איפה אנחנו מרגישים משהו מאוד רחוקים, אבל... אנחנו מרגישים חומוס. וכשמתבונן האדם בגדולת השם, איך שהוא מחיה את כולם, כולם פה חיים ממנו. מהתולעת הקטנה, היתוש והחיידק, עד לכל הכוכבים וכל הזה וכל האנשים וכל הכל חי ממקור אחד. הוא מהווה את כולם, הוא לא רק נותן להם לאכול ולשתות, שלכל יצור נברא יש מה לאכול ומה לשתות, אלא הוא גם מהווה אותם מעין ליש כל הזמן. ויחד עם זאת, כולם בטלים אצלו ידברה. כן. ואני חושבים שזו עבודה קשה מאוד בשבילו, לכאורה. היינו חושבים, וואו, איך אתה חיה את כולם, מהווה את כולם. איך אומרים באנגלית? פינט. זה כאילו, לא, זה בשבילו שום דבר. כל הבריאה מולו עין. וכולה כמה כלא חשי. כמו שכתוב, איפה אתה רואה את זה למשל בתפילה? זאת אומרת, כתוב לך השם הגדולה והגבורה והתפארת והנצח והעוד, ככל בשמים וארץ, לך השם הממלכה, שכל המידות, כן? הגדולה זה מידת החסד, גבורה, תפארת וכו'. כל המידות העליונות בטלים אצלו ידברה. והמידות העליונות הרי זה, מהם יש הערה שמהם נברא העולם. כן, למדנו, אתה זוכר שבעשרה מאמרות נברא עולם. והמאמרות זה בעצם הערה מהמידות, אותיות מהמידות. כמו שכתוב בתיקונים, ולאו מכל מידות אילין כלל, כן, שהוא אין ערך בינו לבין המידות האלוקיות. והמידות, יש אין סוף חסד, אין סוף גבורה, אין סוף תפארת. ויחד עם זו, מול הקדוש ברוך הוא זה כלום. והוא נעלה מעלה. מהם רבבות מדרגות. רבבות מדרגות זה רק שיהיה לנו קצה של אחיזה במשהו, אבל זה בעין ארוך. איך אנחנו אומרים בתפילה בשבת? מי ידמה לך ומי ישווה לך ומי יערוך לך. זאת אומרת, אין לנו מה להשוות אותך לכלום. אין לנו מה לדמות אותך לכלום. ואין ערך בינך לבינינו, זאת אומרת. זה לא שהוא גדול ואנחנו קטנים. ואז אפשר להגיד, טוב, אנחנו אחד חלקי תתתה ממנו. אז עוד פעם, תמיד צריך להביא משלים. אתה מנסה לתפוס משהו, אתה אומר, מה זה טיפה מול אוקיינוס? נכנס לאוקיינוס עכשיו, מפליג באוקיינוס, רואה את המרחבים האינסופים של מים, זאת אומרת, מה זה האוקיינוס הזה מול טיפה אחת? כלום. והוא נעלה מעלה מהם רבבות מדרגות אל מספר, והמלאכים אומרים קדוש, קדוש, קדוש. מה הם אומרים קדוש? למה הם אומרים קדוש? מה הם מתכוונים שאומרים קדוש? קדוש פירושו מופרש ומובדל למעלה מעלה מגדר. שלהם ומגדר כל העולמות, ממלא וסובב כל העלמין.
כי מאמר הזל, במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא אנוונתנותו. שאף על פי שלגדולתו אין חקר על כל זה, הוא רם ומתנשא מבחינת גדולתו, עד שמידת גדולה נחשב ענווה ושפלות לפניו ידבר. זאת אומרת, אנחנו אומרים, במקום שאתה מוצא גדולתו, שם אתה מוצא אנוונתנותו. אז הפשט, זה שבתורה, במקום שכתוב שגדול השם, אז פסוק הבא, כתוב שהוא דואג למנה, ליתום ולגר ולזה, וזה הענווה שלו. אבל פי חסידות, פירוש פנימי, זה מקום שאתה מוצא את הגדולה שלו, ואתה מצליח להשיג את הגדולה של השם, נגיד הבנת איזה משהו, זה בסך הכל ענווה שלו. ענווה זה ירידה, מצטמצם, משפיל את עצמו בשביל שאתה תתפוס משהו, אבל זה באמת לא הגדולה שלו, לגדולתו אין חקר. מה שהאדם יתפוס גדולה ויגיד, שואו, איך הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר נפלא? אז מה שתפסת עכשיו, זה ענווה. זאת אומרת, הוא השפיט את עצמו שאתה תתפוס משהו, תאחוז במשהו. זה באמת לא הגדולה. לכן באמת הדין זה אם אדם מתחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא בגמרא, ומתחיל לשבח את הקדוש ברוך הוא גדול ונורא ונפלא ונהדר, ומשתיקים אותו. למה משתיקים אותו? כי הוא כאילו מתיימר לשבח את הקדוש ברוך הוא בסוף להגיע לאיזשהו משהו, הנה, אתה רואה? שיבחתי אותו, פיארתי אותו, אתה לא יכול. כמה שתגיד וכמה שתפאר לא תגיע לכלום. כי גדולתו אין חקר. כאשר יעמיק האדם מחשבתו בהתבוננות זו וכיוצא בה, ממלא יתפרדו כל פועלי אבן, מבחינת הרע שבנפשו. וככל שאתה מתבונן יותר בגדולת השם, אז מה שנקרא פועלי אבן הרע, נפרד מהגוף, נפרד מהנפש, נעלם, מתמוסס. הכל תמיד באמת בהתבוננות שלך. כן. כי שם זה מתחיל. להיות קשור אליו, בגלוי. קשור אתה במלא קשור, אבל להיות קשור, כן, ולהפריד את האגו. ביות כי הרב וסיטרא אחרא, אין להם חיות כלל מצד עצמם. זולת שמקבלים חיותם מאחוריהם דקדושה. על ידי שעשה לא תעשה. לכן הם בטלים אל הקדושה כביטול החושך מפני אור. זאת אומרת, שכשאתה מתבונן, אז במלא הרע זז, כאילו, הולך הצידה. וכמו שאתה מביא אור, כן, שהשמש זורחת, בבוקר, כן, עכשיו, שמש עוד מעט תתחיל לזרוח, אז היא לא מתעסקת עם החושך. חושך הולך. חושך נעלם, נכון? מעצמו. אז ככה שאתה מביא אור לתוך הנפש, אתה אומר פסוקי דזמרה, אז במלא, מה קורה לחושך? נעלם. אז זה שלב ראשון להפריד את הרע מהטוב. אך לא די להפריד הרע לבד, אלא שצריך לבטלה מכל וכל, ושכתוב אחרם תחרימם, ולאפך חשוך לנאורה, וזהו על ידי קריאת שמה. זאת אומרת, השלב הבא, אחרי שאמרת פסוקי דזמרה, והתבוננת בגדולת השם, והפרדת את הטוב מהרע, והרע נדחק הצידה. השלב השני זה לגמור אותו לגמרי. את הרע שבנפש בין, לא את הנפש בין. את הרע. זה צריך, זה טוב. וזו על ידי קריאת שמה, כמו שכתוב, ויקח רומח בידו, בין שזה נאמר על פנחס, היפלל פנחס. אז המהלך הזה של פנחס לוקח רומח בידו והורג את הרע, למשל על, על התפילה, על תפילת 18 דווקא. מה זה ויקח רומח בידו? גם, תכף נראה. שיט תיבין דייחודה שבפסוק שמה ישראל,
עם כללות רמח תאיבים, היה אולי אבל כדאי שתעשה נרות, שתתחיל להתפלל איתנו בזמן, כי אנחנו עוד שתי דקות מתחילים. אני יודע שאתה רוצה מאוד להצטרף, אבל זה... רומא ביד, תיקח את הרומא ביד, אביחי בן שרה, כן, נפצע אתמול, הוא אמר לי, כן, אחר כך נדבר. אך לא די להפריד הרע לבד, אמרנו צריך לבטל אותו, אז זה קריאת שמה. אז הקריאת שמה כתוב, ויקח רומח בידו, אומר הזוהר, אני חושב שזה הזוהר, ששית תיבין, שש תיבות, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, שש תיבות, של ייחודה, אתה מייחד את השם, בפסוק שמה ישראל, עם כללות רמח תיבין, סך הכל יש שמה, 248 תיבות, לקריאת שמה, הם נקראים רומח ביחד, עם וב. ואין בספר מעורי אור, עוד ריש, סימן, תת וב. והיינו, דרך אגב, כשאנחנו אומרים, בקריאת שמה, צריך להוסיף עוד שלוש תיבות, כדי להגיע לרמח. כן. זה השם לוקחים אמת, שזה יהיה רמח. וזה סומכים על השליח ציבור, שהוא ישלים לנו. והיינו, כמו שעל ידי הרומח הוא נטילת חיות האדם לגמרי, כך על ידי קריאת שמה, מבטלים ומחרימים הרע מכל וכל. וביאור הדבר, איך זה שעל ידי קריאת שמה, מוצאים את החיות לגמרי מהרע. כן? כמו שהרומח נוטל את חיות האדם לגמרי, כך על ידי קריאת שמה, מבטלים ומחרים את הרע מכל וכל. ביאור הדבר, צריך להבין את זה, נכון? אז את זה אנחנו נבין מחר בזה. כמו... טוב, אז אני...